שלום לכולם, שמי מריה ברייבר, אני מנצחת מקהלות, מורה לפיתוח קול ומנטלית. רוצה להגיד לכם שפיהוק נותן לנו הרגשה של שחרור, אבל לא כולם יודעים איך לעשות פיהוק. פיהוק, לקחת חד עליון כלפי מעלה, שורש של לשון כלפי מטה, לפתוח מפרק בין לסתות, ולאט לאט מבפנים לנסות להרחיב את הלסת. עם הנחה. אז אתם מרגישים איך מפרק עוזר לנו מבפנים לעשות אלסטיות לחך עליון ושורש של לשון וכל המערכת לא מאחורה, ואז אנחנו משתחררים, אתם מרגישים קצת דמעות, פיהוק יפה וגוף משוחרר. בהצלחה, להתראות.